היום אספר לכם סיפור על זוג שהצליח להפוך קשר מלא תסכול ואכזבה לקשר מלא חיבור ואהבה. איך? באמצעות המובחנות. מובחנות היא בעצם היכולת להיות נאמן לעצמי בתוך קשר משמעותי. אולי זה נשמע לך כמו מרשם של רופא, אבל אסביר איך הרבי מלובביץ' השתמש במשפט הזה כדי לעזור לבני הזוג. יונתן אדלר ואשתו הם זוג שהתחילו להתקרב לתורה ומצוות, אבל חמתו של יונתן אדלר לא בדיוק שמרה כשרות ותורה ומצוות. הם היו מכבדים אותה וכל פעם מגיעים אליה והיא הייתה מגישה להם אוכל. בכל פעם שהם הגיעו הם אמרו לה שהם שומרים כשרות, והיא ניסתה לרצות אותם כל פעם ולהכין להם אוכל, לקנות להם אוכל כשר, אבל כל פעם הייתה בעיה אחרת שהיא לא הצליחה. פעם היא שמה את זה בסיר הזה שהוא לא היה טוב, פעם היא חתכה בסכין הזה, והקשר הפך להיות עכור בהמון ריצוי ואכזבה של כל אחד לשני. יונתן אדלר ואשתו הגיעו לרבי ושטחו לפני הרבי את השאלה, מה הם יכולים לעשות? הרבי אמר להם בדיוק את המושג של המובחנות. לכם להיות נאמנים לערכים שלכם, של כשרות, ולהגיד לה, מבינים שאת רוצה לכבד אותנו, אבל כל המקום הזה שאת מרצה אותנו בשבילנו ואנחנו צריכים לרצות אותך, זה הוא לא טוב. אנחנו מחליטים יותר לא לאכול תוך כבוד אלייך. ויחד עם זה הרבי אמר להם, צריכים להתחיל יותר לשמור על הקשר איתה. אם עד היום הייתם מגיעים פעם בשבועיים, תגיעו פעם בשבוע. אם הייתם מגיעים פעם בשבוע, תגיעו פעמיים בשבוע. זה אומר להיות נאמנים לערכים שלהם, לרצונות שלהם ולמי שהם בתוך הקשר. הרבי אמר להם, זה לא יהיה פשוט. בהתחלה, המתח יעלה ויעלה. בסוף, אחרי 3 שבועות, קסם יקרה. יונתן אדלר יצא בהמון חששות. מה? אני אעשה את הדבר הזה? לאן זה יוביל? אבל פעם הבאה שמגיע לחמתו, הוא אמר לה את מה שהרבי אמר להם. ושהם מכבדים את זה, שהיא מאוד רוצה לכבד אותם באוכל, אבל יש לנו ערכים שונים. אנחנו רוצים להיות נאמנים לערכים שלנו. בהתחלה, בדיוק כפי שהרבי אמר, חמתו התחילה לצעוק, אתם הורסים את המשפחה, אתם מפרקים אותה. לא ידעו מה לעשות, אבל הם הקשיבו לרבי. הם המשיכו להיות בכבוד אליה, המשיכו להמשיך להגיע. כל פעם חמתו מנסה להוריד אותם שוב לאכול מהאוכל שלה, אבל הם היו נאמנים לעצמם בקשר. ואז באמת כעבור 3 שבועות, היא כסף קרה. פתאום חמתו הפסיקה ללחוץ אליהם והתחילה להעריך אותם ולאהוב אותם, שמעולם היא לא אהבה בערך. גם אצל זוגות, המון פעמים יכול להיות שאנחנו מוותרים על עצמנו, מוותרים על מה שאנחנו באמת רוצים, על מה שאנחנו באמת צריכים, כדי להיראות טוב, כדי לרצות. אולי בטווח הקרוב, כשאנחנו מרצים, לא עוזר לקשר, אבל בטווח הרחוק, רק נאמנות לעצמנו, שווה לעצמנו ולערכים שלנו, יוביל בסופו של דבר לאהבה, חיבור וקרבה אמיתית. עשו את זה בבית. אם אתם רוצים לצפות בסרטונים נוספים, תצטרפו אלינו לקבוצה דרך המלך הזוגיות המאושרת. תראה בקרוב.